תגיב ברחמים רבים, מי עוד יאהב ללא תנאים, או מי ומי עוד יוותר כך על חייו בכדי להציל את אהוביו. אני מכיר הדחפור שלושה אל מי נלך, כי רק בך דברי חיים, מאמינים וגם יודעים, אתה קדוש האלוהים. קשה, אבל אנחנו נשארים, איתך נלך בכל מחיר, ולבסוף אנו יודעים, נהיה איתך לעולם. מי הופך טמאים לטהורים, מרכיב כלים יפים מן השברים, מחזיר את המתים שוב לחיים, או מי ואיך בחר ואין אחר, אין אחר, אין מי נלך, כי רק בך דברי חיים, מאמינים וגם יודעים, אתה קדוש האלוהים. קשה, אבל Yeah, so the PC21 is introduced into the principals in 2019. This has a lot of the team coming past to get a really to fly the Air Force, so we do. One of Felix's favourites, and Felix מי הקטן שאנו מביטים עליך, פחות מושך, פחות נוצץ, שאנו מביטים עליך. כל העולם מי הקטן שאנו מביטים עליך, פחות מושך, פחות נוצץ, שאנו מביטים עליך. כל העולם מי הקטן שאנו מביטים עליך, פחות מושך, פחות נוצץ, שאנו מביטים עליך. כל העולם מי רק בך דברי חיים, מאמינים וגם יודעים, אתה קדוש האלוהים. קשה, אבל אנחנו נשארים, איתך נלך בכל מחיר, ולבסוף אנו